אחותי, קבלי הולנו לאפליקציה. נו. רציתי רגע, קבלי, לייקים בחיים. כאילו, זו אפליקציה שאת יכולה לתת למישהו לייק בחיים. נגיד את רואה מישהו ברחוב, עוזר לזקנה, מישהו רוצה לבח בכביש, כאלה. אז את מפרנת עליו את הפון ונותנת בלייק. בדיוק. וגם קבלי, אפשר לעשות לו שייר, זה חברות שלך, עם חתיך. סקרן. תחשבי כמה בנים מפחדים להתחיל איתך. אז הם יכולים פשוט לעשות לך לייק ברחוב. פחות מציק לך, יותר בטוח להם. ואת יכולה לחסום אותם? ברור, אבל נגיד אם חסמת מישהו, הוא יותר לא יכול להשתמש באפליקציה הזאת שבוע. יעני מוטיבציה להתנהג יפה. ומישהו יכול נגיד לשים לך חוקר, כי זה יכול להיות מזיך אם את חוזרת הביתה מאוחר ופתאום רואה נוסף לחוקר. לא, כי לא, כי פשוט מקבל התראה אם את ברדיוס קילומטר ממנו. הקרבת אחותי. כן, זה אולי דנת מוגזם. את יודעת מה בלי עוקם. אבל מה את אומרת? זה כאילו להעביר את האינטראקציות האנושיות לאונליין. וגם עזור הרבה למעשים טובים, להתנהג יפה. אם ככה בחיים אין פודלת במישהי, אף אחד לא יודע, ופה עליי כאילו לרצח. ואני אצלח אחותי. זה יכול להיות מגניב. אחותי, קבלי עוד רעיון מאפליקציה.